קודם כל נתחיל עם בשם השם נעשה ונצליח. והוא בחסדיו. עלינו ירוויח חיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. טוב, אז אנחנו בפודקאסט. אחרי הרבה זמן שרצינו. אני זה שדחפתי. כל יום שיחת טלפון. אבישג מה עם הפודקאסט, אבישג מה עם הפודקאסט. אז הנה אנחנו בפודקאסט. הרבה רצו. הרבה רצו, נכון. אבל רציתי שהתהילה תהיה שלך, כי את הבת שלי והכי חשובה לי בעולם. אז היום אנחנו נדבר על דברים שהם עלו הרבה בדור שלנו, שזה דת, יחסים של אב ובת, כל העניין שלך. אני רוצה שתספר גם על עצמך קצת, אני רוצה שכאילו באמת אנשים יכירו אותך מעבר לצחוקים, כי יש לנו את הצחוקים באינסטגרם, בטיקטוק, שאתה הרבה זמן ברשתות החברתיות, ויש גם את האמיתית. כאילו את המראיינת, רק את מדברת בשביל אני המראיינת. אני את הבלבוסטית היום? אני הבלבוסטית. הבנתי. אתה רוצה שזה יהיה הפוך? לא. אוקיי. ולא הראית לי גם את השאלות, למה? לא הראיתי לך את השאלות, כי רציתי להפתיע אותך. זה שאלות שאני בטוחה שאתה יודע על מה אני מדברת, אבל רציתי שהתגובה שלך תהיה מאוד מאוד אותנטית, כי זה מה שאנשים אוהבים אצלנו, במשפחה אותנטית. אני לא מופתע משום דבר, אני לא יכול להפתיע אותי בשום דבר. אוקיי, אז אני אתחיל בנושא, לדעתי, שהוא הכי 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 כאילו ארדקור, כאילו נלך על הקשוח. שהוא ארדקור? מה זה ארדקור? כאילו קשוח, נלך על העניין של הקשוח. ככה. אז אתה אדם דתי, אתה מוגדר כאדם דתי, אמא שלי, אשתך, עם כיסוי ראש. כמה שנים אתה בדת? וואו. לא גדלתי בבית דתי. לא. ההורים שלי לא דתיים. אבל יום אחד הקשבתי, אני לא אגיד שמות, שלא יהיה לשון הרע, הקשבתי לאיזה רב, שפשוט התחלתי לפחוד. הוא התחיל לדבר על גיהנום ועל המשרפות וכל מיני משהו ברמה של גיל 18. באיזה גיל? גיל 18 בצבא. ואז לקחתי על עצמי, אבל יותר מדי קיצוני, כאילו, לקחתי את זה ברמות של, בגלל שזה היה מפחיד, אז לא בניתי את זה. טק, טק, פתאום זקה, פתאום שבת. אנחנו יכולים להסכים שהקיצון הוא אף פעם לא טוב, גם לטוב וגם לרע. גם מבחינת הדת, אם אנחנו הולכים על הקיצון, אז אהבת השם היא כבר לא מהלב, היא יותר מהעירה. כל מה שקיצוני הוא לא טוב. נכון. ואם זה האסלאם, ואם זה החרדים בקיצוניות, כל דבר קיצוני לא טוב. צריך להיות, איך אומר בשיר, התניא הקדוש אומר, בדרגת הבינוני. רשע אני לא, אני יודע שאני לא רשע. תלמד אותי אמונה, זה השיר נכון. רשע אני לא, צדיק אני לא, מתיימר להיות בינוני. ואז, מה, הייתי חבר של אמא. נכון. הייתה חברה שלי, פתאום הראה אותי עם זקן. רגע, אז איזה גיל? לא אמרת לי. 18 כזה, 18. הכרתי אותה ב-18-19 שהייתי בגבעתי. ואז כאילו, אמרתי לו חזר בתשובה, הייתי בהרצאה 2, הייתי הולך להרצאות שלו, שומע אותו, לא משנה מי, בלי שמות, רב צדיק. ופתאום גידלתי זקן, ופתאום שמירת נגיעה. אמא, נשיקות, חיבוקים, חברים, פתאום, לא נוגע בך. ואמרת לי, מה, התחרפנת משהו פה בסיבוב? היא לא בדת, בשום צורה. בשום דבר, היא לא באה מבית דתי. באה ממורים מקסימים והכל, אבל לא דתי, אין לה בכלל מושג מה זה, כאילו... ולא נוגע בך, לא זה, היא לא הבינה, היא קיבלה את המכה של החיים. כי אני, מה זה רומנטי? לא רומנטי, כאילו, ילדה, בת 14, 15, 16, יפהפייה. אז זה מתחיל מנשיקה קטנה, ואחרי זה נשיקות וחיבוקים, ונפגשים כדי להתחבק ולהתנשק, לא לדבר על אסטרולוגיה. ופתאום, כאילו, לבנה, אני מצטער, אני קצת זה שומר, אז היא חשבה שהתחרפנתי, היא אמרה מה, ולאט לאט ראיתי שזה, לקחתי את זה קשה, ואז זה פאם, זה התפוצץ. כשאת לוקחת משהו בחיים, ואת עושה אותו בלי יסודות, את בונה בניין גבוה של 30 קומות. הוא מתרסק. וזה התרסק לי בפנים. עכשיו אין מושג כזה, חזרתי בשאלה. לא חזרתי בשאלה, כי אף פעם לא הייתי בשאלה. תמיד היה לי את השאלות האלה, כאילו, מה זה בורא עולם? מה זה בן אדם? למה באנו פה לעולם? כאילו, למה באתי פה לעולם? אתה יודע, אתה שואל את מישהו, לא... אני לא אוהב להגיד את המושג חילוני, כי אין חילוני. בשבילי חילוני, יש דתי ככה, יש דתי ככה, דתי ככה. אין חילוני. כולם, יש להם נשמה מהשמיים, וכולם דתיים. המילה דתי, לא יודעת מה, כולם מאמינים. יש אחד קצת ואחד יותר, אבל... וזהו, ראיתי מזה פתאום, לבנה, שזו אמא שלך שתחיה, שמחה, הורדתי את הזקן, הכל, וחזרתי לשגרה. היו אנשים שאומרים לי, מה קרה לך? אבא שלך נפטר, מישהו נפטר, למה אתה עם זקן? אמרתי לו, שחטתי את היצר הרע. ככה למדתי מהרב. והוא מת, היצר הרע, זה כאילו הזקן. ואז לאט לאט,
ונתן לי זכותו של הרב זמיר כהן. כי רציתי לדעת, אני אהבתי את החיים, אהבתי ליהנות, אהבתי הכל, אבל אמרתי, לא יכול להיות. שאני צריך לסבול. לא, עזבי לסבול, אני באתי לעולם למה? אז את שואלת איזה מישהו שלא יודעת יום אחד, שמה אחי, עושים חיים, ילדים, פה, שם, דיסקוטקים, הולכים לחוץ אוקיי, סבבה. היית עם אישה, שכבת, עשית הכל, מה תכלס? בסוף אתה הולך לאדמה. אמרתי, לא יכול, יש פה איזה משהו. ופה התחילה האמונה החזקה, והאמונה שבאה מבפנים ובאה מהאהבה. אומרים אין צדיקים יכולים לעמוד במקום שבעלי תשובה עומדים. נכון. זה לא נשמע הגיוני. זה המשפט שאני תמיד דוגלת בו. אבל זה לא הגיוני. זה הכי הגיוני. למה? אנשים שיש להם אמונה גבוהה יודעים שהמשפט הזה הוא הכי הגיוני. כי כשאנשים נולדים חרדים, הם נולדים לדת, הם יודעים שזה הטוב, הם לא טעמו מהרע, אז הם הולכים בדרך הזאת, אוקיי? אבל יש אנשים שטעמו מהרע. שטעמו מהסטרה אחת, שטעמו מיצר הרע, שראו מה זה מסיבות, ראו מה זה מועדונים, ראו מה זה שטויות, ראו מה זה בחורות. ואז הם לוקחים את כל זה, והולכים על הדרך האמת. זה מבחינתי אדם שיברך אותי. אני מחזיקה ממנו הרבה יותר מכל הרבנים הכי גדולים שיש בישראל. את יודעת כמה קשה לי לחזור בתשובה. זה הדבר, אני יודעת כמה קשה לי. את יודעת כמה קשה לי. אתה יודע שאני יודעת. אתה יודע שאני יודעת שאני שיר כזה. תקשיבי, אני גרתי באזור, אני אקצין, כל הטייסים יצאו משם. אתה יכול להגיד, ג'סי כהן. שכונת ג'סי כהן. אני גאה בשכונה הזאת, מה זאת אומרת? אתה יכול להיות גאה. יצאתי שכונת ג'סי כהן, שזו שכונה שלצערי, וכל מה שקרה שם זה דברים שהיום מסתכלים על זה אחרת, ואם זה עבריינים, ואם זה רצח, ואם זה ברחובות, כל המכשירים, כל הסמים והכל, וגדלתי, נחשפתי לזה מגיל קטן. עכשיו הגדול הזו של אמא שלי, זיכרונה לברכה. 4 ילדים. קצין בחיל הים. ואחרי זה יש לי את הרב אילן, שהיום הוא רב אילן, היה בגולני. כן, האחים שלך חזרו בתשובה רובם. זאת אומרת, יש לך את הרב אילן, שהוא חזר בתשובה. יש לך את רוני, שהוא גם דתי. אבל אילן זה שיום אחד התחרפ... זה אילן, הרב אילן, שיום אחד לקח מזוודה וברח. הכי נורמלי זה היה שמשון, בקטע של אינטליגנט, לומד, בעל תושייה, קצין בחיל הים. אז הוא פתאום יום אחד, אילן לקח, אני קורא לו הרב אילן, כי אני מכבד אותו, לקח מזוודה וברח. ברח מהבית. פתאום הבן שלך ברח מהבית. את לא יודעת מה, כמה ולמה. איזה רב אחד פגש אותו בבני ברק, והוא הלך אליו שמה, ופתאום נעלם. שמשון התחיל לעשות רעש בלגן. ואז הוא לקח את רוני לישיבה. ואני לא. לא הלכתי לישיבה, הייתי, למדתי בית ספר רגיל, חילוני, והוא היה לוקח אותי. והוא אומר לי, אתה רוצה לחם לבן עם נקניק וחמוצים? וקולה? אמרתי לו, כן. דף גמרא. קירת בבא ובת ים, אני זוכר את זה. ככה זה גם החבדניקים נראה לי. החבדניקים... כאילו אתם רוצים את המתנות, אתם רוצים את הסופגניות, אתם רוצים את כל הדברים הטובים, בואו תשמעו מגילה. אין להם תנאים, לא. בואו תשמעו אגדה. אין להם תנאים בחב"ד. כן, אתה רואה אנשים מכל קצוות העולם. זאת אומרת, אתה נכנס לבית כנסת, אתה יכול לראות אדם עם קעקועים, אדם שנראה לך כמו גוי, אדם שהוא עם, לא יודעת, רוסי, כל האנשים, כאילו הם אוספים מכל קצוות העולם, ומחברים. כל הסוגים. דבר אחד שכאילו מיוחד לכולם, זה שאנחנו יהודים. וזה מה שאני אוהבת בחב"ד, האמת. חב"ד זה משהו אחד. חב"ד זה באמת משהו מיוחד. חיבוק אחד גדול. אתה מרגיש שייך. לא משנה מי אתה. אולי אני קצת מתרגש, לא מהקטע של, כאילו, אני בן אדם, אין לי מה למכור, אני בן אדם אמיתי, אין לי אחד בפה, אחד בלב. נכון. אז אין לך לחשוב מה להגיד, אני אומר, הכל חופשי. נכון. והכל בעזרת השם נעשה ונצליח. אז האח השלישי, אני קופץ מנושא לנושא לפעמים, אז תאפסי אותי. תאפסי אותי, כי אני עורכת את זה הבא. האח השלישי, צנחנים, והאח הרביעי זה אני גבעתי. כובע לבן, כובע חום, כובע אדום וכובע סגול. זה היה בסלון שלנו. וזה היה תפארת לעם ישראל. ואיך אימא שלך הגיבה לעובדה זיכרונה לברכה, סבתא שלך, זיכרונה לברכה. סבתא שלי, זיכרונה לברכה. הייתה אישה מאוד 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 חשובה. אני חושבת לי ולך באופן אישי, כאילו ממש. יותר מכל הילדים שלך, אתה יכול להודות נראה לי. כן, כן. הנה, יש לי בדיוק את השרשרת שלה. וואו, זה אימא שלי. נכון. איך היא הגיבה שהיא בתור אדם שהוא לא דתי? הילדים שלה חזרו בתשובה, הרוב, כאילו, חוץ מאחד, שגם הוא אדם טוב, אבל הם באמת יותר בקיצון. איך היא הגיבה על הדבר הזה? היא זרמה. כן? אבל היא כל הזמן אותה מהירה. אתם אנטי יותר מדי קיצוני. אנטי קיצוני, נכון. גם כשאני הייתי איתה, לא, אל תלכי קיצוני, אבינתי, אל תלכי. הייתה לי אימא, כאילו, זה אימא ואבא שלי. והיא גידלה אותנו
בזיעת הפאה, אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפני מיכה זו אמא שלי. בטח כל אחד אומר את זה על אמא שלו, אבל... נכון, אבל היא באמת הייתה אישה מיוחדת, אני לא חושבת שנוכל... היא אהבה אותך, היא אהבה כן. אותך. ידעת, כל אדם מחפש תשומת לב. מבוגר זה כמו ילד. ברגע שאתה מתבגר... הם חוזרים להיות ילדים, נכון. ברגע שאתה מתבגר, אתה מפך להיות כמו תינוק. אתה רוצה את התשומת לב, והכל אחרי זה אומרים שבן אדם עומד זקוף שהוא קם, ואחרי לאט לאט להסתכלי ליד שלי, הוא יורד ויורד ויורד, ויורד מתכופף, מתכופף, מתכופף. נכון. איפה התינוק נמצא? בבטן מקופף. נכון. אז את נתת לה תשומת לב. נתת לה בבת, אפילו שזה היה שקרי. לא, אהבת אותה, סבבה. יואו, איזה שמלה. היא הייתה מביאה לי שמלות, תקשיבו, אנחנו היינו מגיעים אליה. היא הייתה הולכת לשוק קבוע, קונה לי שמלות, באמת, אני לא יודעת אם היא שומעת את זה עכשיו. לנגב את השמשות. מה זה שמלות? ואני הייתי לובשת את השמלות האלה, ואומרת לה, סבתא, זה השמלות הכי יפות שראיתי בחיים שלי, תשימי אותם לחפלות, כן, אני אשים אותם לחפלות, נקודות, וציורים, משהו, לא מהעולם הזה. רק לא להגיד לה לא. נכון. כי זה היה עושה לה שמח. קחי, תודה. לא יצא פעם שהגעתי אליה, בואו נדבר גם כאילו פתוח, סבתא שלי הייתה קוראת בקפה, המון פעמים שהייתי אוהבת שהיא הייתה פותחת לי בקפה, אומנם מהדת, זה פחות כאילו מותר. אני לא ראיתי את זה בתור, נכון שזה מגד עתידות מהתורה אסור בגדול. אסור, אמא שלי לא הייתה מגד עתידות. הייתה לוקחת כוס קפה, ומהראש שלה, מהבחינה שלה, של הבן אדם, מהשאלות, הייתה מכניסה אותו לתמונה, והייתה אומרת לו הרבה דברים שנגעו לליבו, נכון, היא הייתה אומרת גם רק דברים טובים. אני זוכרת שסבתא שלי הייתה קוראת לי בקפה, בערך מגיל 14, מאז שאתה הסכמת, וכשהגעתי לגיל 23, היום אני בת 26, אמרתי לה, סבתא, חלאס להגיד לי דברים טובים, חלאס, את תהיה עצמאית, את אדון לעצמך, את תצליחי בחיים, חלאס, תגידי לי גם רע, תגידי לי דברים שיגרמו לי לא לעשות את הטעויות שאני עושה, רק טוב, והיא הייתה דוגלת באמת באמת. עכשיו, אני רוצה לדבר איתך על נושא, שאני חושבת שהוא ייגע להמון אנשים. דברי. על האופן שבו חינכת אותנו, הילדים שלך, עם כמה שאתה יודע, אני לא יכולה להעיד על עצמי, אני גם אף פעם לא יודעת להעיד על עצמי, אבל היו המון פעמים בילדות שלי שאני זוכרת, שהיום בתור אדם שמאמין מאוד, זה קרה לא מיראה, זה קרה כי אתה החדרת בדרך שהיא מאוד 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 מיוחדת, והלוואי שאנשים שיקשיבו לזה, ידעו איך. יש לי סיפור שאני זוכרת בגיל 20 כשהייתי חיילת, וחזרתי מאפטר מהצבא. נו. והיה יום שבת, ואתה כל יום שבת היית לומד תורה. בשבת חזרת? בשבת, לא, חזרתי יום חמישי. אוקיי, באת לשבת. ובאתי ביום שבת הביתה, וכל החברים, כאילו, אתה יודע, חברים חדשים, טירונות ודברים, והם יצאו לתל אביב ביום שישי בערב. לגיטימי. כן, ואתה ישבת למטה. מה זה, באזור תדבר? לא, בתת. ישבת למטה, ולמדת תורה, ואני התארגנתי למעלה, וחיללתי שבת. ולבשתי את החולצה הזאת שרציתי ללבוש, שקניתי, ולבשתי את המכנס שרציתי, והעקבים, וירדתי למטה, ואצלנו בבית, אתה יודע, זה קומה למעלה, קומה למטה, ובאתי לצאת מהדלת השנייה, כדי שלא תראה אותי. אתה לא זוכר. ואז אמרת לי, תעצרי, בואי תגידי שלום לאבא שלך, והשעה הייתה מאוחרת, איזה 11 בלילה. ואני אומרת לך, אבא, מה קורה? מה נשמע? מתחבא מבין החורים. מתחבא כזה, ואתה אומר לי, לאן את הולכת? אז אני אומרת לך את האמת, כי תמיד אמרתי לך את האמת. גם אם היא הייתה קשה, תמיד אמרתי את האמת. וואי, יש לי דמעות. ואז אמרת לי, אוקיי, תהני צדיקה. וכשאמרת לי, תהני צדיקה, כן, אמרת לי, תהני צדיקה. וואי. ואני הזמנתי מונית, ואני מחכה בספסל בחוץ, בלמונית, עם החולצה שרציתי ללבוש. חשופה בלשון המעטה. ואני יושבת, ואני אומרת, אבא שלי לומד תורה עכשיו, בשעה 11 בלילה, ביום שבת. אני בדרך לתל אביב. הוא אומר לי, תהני צדיקה. כשאני לבושה בצורה כזאת, לא כי הוא אומר לי לחזור ולהחליף חולצה, לא כי הוא רוצה שאני אחליף חולצה, הוא לא, שום דבר. הדבר היחיד שגרם לי לרצות להחליף, זה שקראת לי צדיקה, שזה בא מהלב שלי, והרגשתי שהמצפון שלי לא נותן לי לצאת עם החולצה הזאת, ונכנסתי הביתה. אתה לא זוכר את זה? החלפת חולצה. נכנסתי הביתה. עכשיו אני מתחילה. והחלפתי חולצה. וביום הזה שיצאתי, הדבר היחיד שיכולתי לחשוב עליו, איך אתה יושב בשעה 11 בלילה,
איזה בן אדם, כאילו, מטורף אתה, שאתה נותן לילדה שלך לעשות מה שהיא רוצה, אבל מה? תהני צדיקה. וזה מה שגרם לי באמת לחזור בתשובה, משתדלת לחזור בתשובה, אבל על האמת, לא סתם, לא כי אני פוחדת מבורא עולם, כי אני באמת רוצה לרצות אותו. והשיח שלנו ביום יום של הטלפון, כשאני נשברת, ואתה יודע, זה העובדה שאני לא מצליחה להגיע למצב שאני שלמה עם עצמי, שיש לי שלווה נפשית, כי אני יודעת מי זה בורא עולם, אני מאוד רוצה לרצות אותו בלב שלם, ולעבוד אותו כמו שהוא נותן לי, אני רוצה לתת לו. אבל המציאות שלי היא שונה, ואני חיה חיים של אינסטגרם, סטורי, טיק טוק, שמלות. אתה יודע, אני מעצבת שמלות, יש לי חנות להשכרת שמלות, אני צריכה לייצג את השמלות שאני מוכרת, תופרת, עובדת עליהם כל כך קשה. וזה מה שכואב לי, שאני כל החיים שלי באמצע. אני בין הדעת לבין החיים שהם כאילו שקר. רשום לי הרי באינסטגרם, ברוכים הבאים לעולם השקר. ואיכשהו שאני מתקשרת אליך, תמיד אתה מסביר לי כמה צריך לעשות את ההפרדה, ואני לא מצליחה לעשות את ההפרדה הזאת. אולי, לי אתה נותן טיפים באופן אישי, אולי תיתן פה לאנשים שרואים אותנו, איך אפשר לעשות את ההפרדה, שגם אם אני מתלבשת חשוף, אני אדם שמאמין, אני אדם שרוצה לייצג את בורא עולם. איך אתה יכול לתת לאנשים כאילו איזושהי דרך, שתגרום להם להרגיש יותר טוב? טוב, בוא נתחיל מההתחלה שיצאת ואמרתי לך צדיקה. כן, התקדמנו מעט. למדתי, ראיתי אותך, אני ראיתי שאת הולכת, ידעתי שאת יוצאת, ראיתי אותך בדלת, אמרתי לך מה שלומך, וזה כדי שתעני לי, ואני רציתי שתהיי נבוכה טיפה. אבל הדבר הכי גרוע, זה אם הייתי אומרת לך משהו על שבת, למה את יוצאת בשבת, חס וחלילה. אני אגיד לך למה. קודם כל, האבא צריך לתת דוגמה. אני מדבר לכל העולם, אני לא מבין כלום. רק החוכמת חיים הטיפה שיש לי, אני לא רב ברוך השם. אבל מה, יש לי בדרך הקשה שלי עם הילדים שלי, המדהימים שלי, למדתי איך להתנהג. מה זאת אומרת? אני משמש דוגמה. אתה לא יכול לחנך את הילד שלך במה שלא אתה. אתה לא יכול לבוא לילד שלך ולהגיד לו, תשמע, בחיים אני לא רוצה לשמוע אותך משקר, כי רשום אסור לשקר. אבל יום לפני בסלון, קיבלת טלפון והבן שלך ענה. הוא הרים את הטלפון, הוא מי רוצה זה מהעבודה, אז עשית לו ככה. אני לא פה. גרמת לילד לשקר. למחרת היה אספת הורים. האבא הגיע, והמורה אומרת לאבא, תשמע, הכל טוב ויפה, אבל הבן שלך שקרן. ואז אתה מסתכל עליו, הוא אומר לו, מה אתה משקר? אסור לשקר, הילד צוחק עליך מבפנים. הוא לא יגיד כלום כי מכבד אותך. אבל הוא יגיד, אתמול לימדת אותי לשקר. אתה דוגמה לא טובה. אז איך אני לא אשקר? ביום מן הימים, הילד נהיה בן 16, 17, 18, הוא בועט בכל. כי אבא שלו שקרן. ואבא שלו ביקש ממנו לא שקר. אבל אתה שקרן, מה אתה מבקש ממני? מה שלא אתה. זה הדוגמה. ולאורך כל הדרך, ראיתי הרבה מקרים, גם ממש במשפחה הקרובה, שברגע שאתה לוחץ על הילד ומקצין איתו, אתה גומר עליו. כל ילד צריך בן אדם אחד שמאמין בו. זה החזון איש אומר. בכניסה למערת המכפלה, יש פתק בצד גדול, החזון איש, שהוא היה משפחה של הסטייפלר הקדוש, איש קדוש. רשום, כל ילד צריך בוגר אחד שמאמין בו. אתה האמנת בי. ואני האמנתי בך. אתה גורם לי להרגיש עדיין שאני הכי קרובה לבורא עולם, ואף פעם לא הכרחת אותי, אף פעם לא כפית עליי. כי את בת של מלך, ואני יודע מי את. אני יודע מי את, אני יודע מה יש לך בפנים. אני יודע כמה טובה את, כמה את רוצה לעזור לאנשים. כמה את אומרת לי, אבא, אני עושה משהו ואני מרגישה לא טוב עם עצמי. אבא אוהב אותך. את יודעת למה אוהב אותך? כי הוא יודע מה יש בלב שלך. לא מסתכלים מחוץ לקנקן, אלא מה שיש בתוכו. ויש לך נשמה מאוד מאוד גבוהה. אני יודע, כל הילדים שלי ברוך השם, יש לך נשמה גבוהה. את נמצאת בעידן שהמודרניזציה ברמה מאוד גבוהה, ואת לא יכולה פתאום ללכת ולהגיד, אני לא איתכם. כי זה החברה, וזה החבר, וזה החברה, וזה הידיד, וזה הבית ספר, וזה האינסטגרם. את נחשפת לעולם ממש, זה דור ממש קשה מאוד. אז את הולכת על שלך, רוצה להצליח בחיים, ותצליחי כי יש לך חזון, את מקפידה, את עושה כל דבר כמו שצריך, יש לך תוכניות, ואת תהיה גבוה, ואת תגיעי גבוה. אבל אל תרגישי אף פעם על המצפון, שאת לא עושה את הדבר הנכון.
כי בסוף בחדרי חדרים, כשאת הולכת לישון, את אומרת, שמע ישראל, השם אלוקינו, מדברת אליו, ואת עושה רעש בשמיים, שאת עושה את התפילה שלך בבוקר, ושאת מברכת, ואת משתדלת מאוד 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 קשה לך לשמור שבת, והיום ברוך השם, אפשר להגיד שאת כמעט שומרת שבת מלאה. אני גאה באנשים כמוך, כי קשה מאוד, כל החברות שלך, אינסטגרם, פייסבוק, עם הכל, את נכנסת, את לוקחת את נכנסת לפייסבוק, טיקטוקים והכל, אבל את מוציאה את הטוב מזה. ואני רואה את זה מהצד, ולפעמים אני מעיר לך שאני רואה איזה חצאית קצת שרואים את מה שלא צריך לראות, אני אומר לך, כפר עלייך, תצליחי, אבל מה? ואני מקשיבה לך. ואת מקשיבה למחת, אני אני רואה יודעת אותך. שאתה אומר לי את זה, אתה באמת. אומר את זה באהבה, אומר את זה בקטע טוב. גם ככה המצפון שלי גומר עליי, אז כשאתה מעיר לי, אז אני אומרת, אוקיי, יש פה עוד אבל איזה אני כל כך סימן. פוחד לא לפגוע בך, כי מי אני שיעיר לך, כאילו, בקטע של... אני גם באתי וזה בדיוק הדרך שאנשים צריכים ללמוד בתור הורים. בתור הורים. איך שאתה מדבר עכשיו, זה אנשים לא מבינים. הורים לא מבינים. מחילה שאני קוטע אותך. היום רבנים, סליחה על הביטוי, רבנים עם זקן עד הרצפה, לא יודעים להתנהג לילד שלהם. במעמד הר סיני, בורא עולם השביע את כולם. הוא השביע את כולם, אמר להם, אני רוצה שתחתמו לי פה שאיזה עד, תביאו לי עד, שאתם תלכו בתורה שלי, כי אמרו נעשה ונשמע. אז אמרו לו להביא לך את אברהם, יצחק, שום דבר. אני רוצה עד, אמרו לו את הילדים שלנו, הילדים שלנו יודעים. אמר לה, בסדר, זה הילד שהוא עד, שאתה אכן תלך בדרך הטובה. ברגע שאתה זורם עם הילד לזרום, הרי דג שהוא מת, איך יודעים שהדג הוא מת? הוא הולך עם הזרם. כשאתה הולך נגד הזרם הקיים, מתייצב, זה מראה שאתה חזק. עכשיו, כל הזמן, אני גאה בילדים שלי. אתה יודעת, לפעמים מסתכלים על אוריאנה עם קעקועים, ופתאום איזו חשיפות או משהו, אבל אף אחד לא יודע מה יש להם בפנים בלב. אני יודע, אני אבא שלהם. ואף פעם לא הולכת לכם בדרך הקשה, כי בדרך הקשה אני מכיר הרבה משפחות שאיבדו את הילדים שלהם, ומצטערים על זה. נכון. את יודעת שאסור להכות ילד ליד אנשים? הרי ילד שעובר את הכביש, בסדר? עובר את המעבר חצייה, בן 3. האמא מודאגת, מה עושה באותו רגע? כף על הפנים. עכשיו, זה לא שהיא רוצה לחנך. הזכרת לי עכשיו נושא מאוד מצחיק. מה? אני לא יודעת אם אתה זוכר את זה. אני בתור ילדה ממש זוכרת את זה. תקשיב, אני ואתה היינו באשדוד, באזור A. נו. בת כמה הייתי, אבא? אתה יודע על מה אני הולכת לדבר? אני אזכיר? בת כמה הייתי? הייתי בת 10? 10, 12? נו. אתה נהגת ברכב, וואי, איזה סיר שלך. לא, אל תזכירי לי, זה אפילו בצחוק. בוא נתחיל מזה שאתה כאילו לא הכית אותי בחיים. אבל אם היית מכה אותי, היה לך כאילו, את הצד המעליב. יש את הצד הזה, ויש את הצד המעליב. אוקיי? שזה הכי כואב. הכי כואב, הכי משפיל. הכי משפיל. אבל תגידי, עשית טעות של בית סוהר. תקשיב, אנחנו נסענו בכביש, לא היה כביש מהר, זה היה כביש של עירוני, ועברה חתולה. וכשהחתולה עברה, אני חשבתי שאתה הולך לדרוס את החתולה, אז לקחתי את ההגה עד הסוף, ופשוט משכתי לך אותו. תקשיבי, אותו רגע לא ראיתי ממטר, עם כל הכבוד יצא ממני, הוצאת לי את הרע ממני, למה? אני נוהג, אני 30 שנה על ההגה, באה איזה ילדה, מוציאה לי, תגידי, לקחתי לך את ההגה ומשכתי אותו בקיצוניות, ואתה לקחת את היד שלך עם הצד המעליב, ודפקת לי כזאת סתירה. אני אגיד לך את האמת, אני מכילה, אם פגעתי בחמוש, אבל זה האינסטינקט של, הלו, מה את עושה? מה את עושה? אני על הגה, את מוזזה לי את ההגה. בוא נח, עכשיו שאני מבוגרת, אני יכולה להגיד לך, יכולנו לעשות תאונה. מה זה יכולנו? וואי, זה מטורף. טוב שחזרתי לעצמי. אבא, חתולה! בום! לקחתי לך את כל ההגה ימינה, עוד שנייה נתקעת ברכב. את רואה כמה לב ענק יש לך? דפקת לי אבל סתירה. זה אינסטינקט כזה, זה כאילו... סתירה, צד המעליב. אז מה רציתי להגיד לך? זה באותו... מה, את נוגעת לי בהגה שאני נוהגת? את יודעת מה זה? תראי לך שאת נוהגת פתאום... וואו. פתאום אוריאנה מוזר לך את ההגה. עכשיו אני מבינה את המשמעות של הדבר, האמת. עכשיו אני באמת מבינה. ילד שעובר את הכביש במעבר חצייה, הוא עובר את מכונית, הוא בורח מהידיים של האמא, וכמעט נדרס. מה עושה האמא? באה אליו. מה אתה עושה? עכשיו, כאילו מדאגה, בסדר? נכון שזה מדאגה. אבל היא מוציאה את העצבים שלה עליו. את יודעת מה רשום בגמרא? מה? יש משפט שאומר גם, חנוך את הנער על פי דרכו, ויום מן הימים ישכיל וימשיך בה. אותו רגע, הגמרא אומרת, המדרש אומר, הרבנים אומרים, אל תיגע בו, אל תרביץ לו. הוא עשה מה שהוא עשה, קח אותו, חבק אותו, אני אוהב אותך. יום אחרי, שהכל בסדר. יושבים, שותים כוס תה, הוא רואה טלוויזיה, אתה בא אליו ועושה לו פאק, מכה קטנה. אבא, מה? זה על אתמול. אבל נתת את זה מהלב.
באהבה כזאת. לא מכעס. לא הוצאת עליו את הקריר שלך לא השפלת אותו. לא השפלת אותו. כן. ואז הוא אומר, אבא, מה זה? זה על אתמול, מה זה דאגתי לך? אז הוא מקבל את זה באהבה. ואבות צריכים לתת דוגמה, אסור לפגוע בילד, להלבין את הילד. ילד זה חומר, זה משהו רך, זה משהו שאתה מעצב אותו, זה משהו שקיבלת אותו מתנה, קיבלת אותו מתנה מבורא העולם, פיקדון. אני נותן לכם פיקדון, קחו את הילד הזה, תחזירו לי אותו פיקדון, תעשו איתו מה שאתם רוצים, אבל בדרכים נכונות. ואני רואה הרבה רבנים, אני רואה הרבה, את יודעת מה? בחדרי חדרים, שאני שומע לפעמים את השכנים, ולמעלה למטה אני רואה, ואני רואה איך הוא יוצא יפיוף כזה נחמד בחוץ, ובפנים הוא צועק ומקלל אותו. לא שווה כלום. לא שווה כלום. וזה בדיוק על מה אנחנו מדברים. הילד ביום הימים יקום ויבעט בך. סוער ומורה. יש מילה שנקראת שבבניקים. שמעת המילה הזאת? נכון. זה לדעתי מגיע מקיצון. כל העניין של השבבניקים, הם מגיעים מקיצון, כי אין להם את העניין, הם רוצים הרי, הם רוצים לראות, הם רוצים להיחשף. סגרת אותו כל החיים. סגרתם, וזה מה שקורה. אין ילד לא טוב. יש ילד שלא טוב לו. יפה, רציתי להגיד, אין ילד לא טוב, יש אבא שלא מחנך כמו שצריך, אבל יש, כן, יפה, אמרתי יפה, שיחקת אותה. עכשיו אני רוצה לעבור איתך על נושא אחר, חוסר ביטחון שאני חוויתי בתור ילדה, כשהייתי קטנה, ועל העניין של הקשר שלנו. אני חושבת שיש לנו קשר שהוא מאוד מיוחד, גם כשלא הסתדרתי המון שנים עם אמא, אני תמיד הרגשתי שהגב שלי בחיים האלה זה אתה. הרגשתי תמיד שאם יש בן אדם שהוא שם בשבילי, לא משנה מה, ולא עם אינטרס, ולא שום דבר, כאילו אפילו לא אחים. ברמת אפילו לא אמא, הייתי מאוד מאוד כאילו מנותקת, ואתה היית הכל בשבילי, עדיין הכל בשבילי. וגם היה איזו סיטואציה שהייתי ילדה קטנה. משהו בפנים שלה, חצקון, משהו, אף, משהו, לא יודע. לא, אני באתי להפתיע אותך. אני רציתי להפתיע אותך בשאלות, שאתה לא תדע. את השאלות האלו, זה היה לפני מלא שנים, איך אתה זוכר את זה? זוכר שפעם אחת היה לך איזה, לא יודע, איזה חצקון או משהו. הייתי בחדר, באתי לך, אמרתי לך, עצרי, אני אקח אותך לאן שאת רוצה. עם הכסף הכי גדול אפילו שאין לי, אני אשיג, אותך לרופא הכי טוב בעולם, כדי שתחזיק לעצמך. קחי את הכאב שלך, התחלת לפקוד. איך אתה זוכר את זה? כי זה קטע רגשי, כאילו... בוא נספר אותו כמו שצריך. תספרי את זה. כשאני הייתי בחדר ובכיתי, את החיים שלי בכיתי, ואז שיחקתי אותה שאני ישנה, כשעלית במדרגות. נכנסת להביא לי נשיקת לילה טוב, אני זוכרת לפרטי פרטים. נכנסת להביא לי נשיקת לילה טוב, ועם השפתיים הרגשת שאני כאילו דומעת. אוקיי. ואז אמרת לי, מה עובר עלייך, מה קורה לך? אני ישנה וליבי, נו. והתחלתי לבכות, וכאילו איכשהו בתוך השיח אמרתי לך, אבא, כמו ילדה קטנה, בכיתי, אבא, אני מכוערת, אני מכוערת, למה אני מכוערת? ואז ירדת איתי לפרטי פרטים, אמרת לי, אוקיי, מה הדברים שמפריעים לך? ואמרתי לך על הנקודת חן שהייתה לי פה, שאגב, הורדתי עם סרגל בסוף. כן, מקצועית. אבל... ללא הרדמה. ללא הרדמה עם הסרגל ככה. כאילו, באמת, אני לא אשכח לך את זה בחיים. אם אני אהיה אימא, באיזשהו שלב, אני ארצה להקשיב לילדים שלי, ואם יפריע להם משהו, אני ארצה שהם יהיו הכי שלמים עם עצמם. וזה משהו שיאמר לזכותך, מפתיע אותי שזכרת אותו בכלל. משהו שמלווה אותי הרבה שנים. אז ניצחתי. נכון. אני רוצה שאתה תספר אותו כמו שצריך. זה מתחלק לכמה סיפורים. הסיפור הראשון הוא בצבא. וואו. מה שאתה חווית בצבא, אני יכולה לספר אותו, אבל אני ארצה שאתה תספר אותו ככה שיעניין את הצופים שלנו, ושיבינו מה זה אמונה אמיתית. את הולכת לי עכשיו על דברים הייתי קשר מ"פ, הייתי בהתחלה קצת מגיסט, הייתי בלגניסט. ובאיזשהו שלב בא איזה בחור שקוראים לו רונן וייסמן. זה היה מ"פ, בחור יפהפה, הוא בא מצנחנים, מגדוד 202. והוא היה מ"פ ורצה שיהיה לו קשר. אחרי קשר היו קוראים לקשר כלבלב. מה זאת אומרת? הוא היה עם השפורפרת, המפקד, והוא רץ ואתה רץ אחריו. כאילו אתה קשור כמו איזה כלב. אתה רץ, זה המושג. ולא יודע, נדלק עליי. אמרו לי, אני רוצה שאתה תהיה קשר, אבל אני לא מבין על קשר. בקושי הייתי מגיסט איזה שבועיים. לא היה לי שום כלי, רק את הנשק. אמרו, אני רוצה שאתה תהיה. לא יודע. ואז יש לי חתונה, סבבה, יצאתי הביתה, חתונה, שמחה, רוקדים, הכל סטלות וזה, קם בבוקר, מערב בהר דוב, המ"פ שלי יוצא עם קשר אחר. קשר שהחליף אותך. החליף אותי עם הקשר שלי. זאת אומרת שאתה קשר מ"פ, אני הייתי צריך להיות שם. למפקד, וביום שאתה יוצא לחתונה של אח שלך, שכיבו מערב מי שמחליף אותך, נהרג. ואז הלכתי לאיזה 3-4 לוויות, והיום אחרי התחלתי להקל, אמרתי, זה הקשר שלי.
זה הפקל שלי, אני הייתי צריך להיות שם. פה קיבלתי את הסתירה של החיים. ואמרתי, יש פה מישהו למעלה מה זה אם לא אמונה? ביום שאתה יוצא לחתונה של אח שלך, אח שלי, מי שהחליף אותך נהרג. אני הייתי צריך להרג. שלך. הוא לקח אותי, הוציא אותי לחתונה, שבאותו יום, ולא היה מתוכן בכלל מערב, וזה שנהרג, אני צריך להרג. אז אמרתי לו, ברור עולם, ואז פתאום התחלתי, האמונה שלי התחזקה, אמרתי, אבא, אני אוהב אותך. מטורף. אבא, אני אוהב אותך, אני הייתי צריך להיות שם. למה זכיתי שאני לא אהיה שם ולא יהרג? זה מטורף. ומאז הרב של האמונה שלי, לא ראיתי אף אחד ממטר. לא הבית ולא מה אנשים, רק בורא עולם. מאז אני מדבר איתו. כל בעיה שיש לי בחיים, ואת יודעת כמה אני עובר. אני עובר, אבל אף אחד לא יכול לקחת לי את האמונה. אפשר לקחת לבן אדם את הכסף, לקחת ממנו את הבית, לשלול ממנו את הרכב, הכל. אבל את האמונה אף אחד לא יכול לקחת. וזה אני לא משתחצן חלילה ולא אומר משהו, אני מאוד בן אדם מאמין בבורא עולם שהוא מנהל את העולם הזה, וכל דבר אני מדבר איתו, כי זה אבא של כולם. ואני עובר בחיים עליות, ירידות, פה, שם, עובד, לא עובד, אתה רוצה שנדבר על זה? אם בא לך לדבר על זה, דברי. מה שבא לך, אני פתוח, אני אין לי מה למכור. אתה יודע, זה נושא שהוא מאוד רגיש. בסדר, אז מה? באמת יש רק אחת. נכון. אין לי מה עכשיו, מכירים את אירן שרבני, שהוא הכי שמח בכל אשדוד. בואו נדבר על העובדה שבשנים האחרונות יש לך איזשהו טלטול בנפש. אפשר לקרוא לזה אפילו בשמו, כאילו מחלת נפש מסוימת, שאתה... וואלה, זה נשמע גרוע שזה מחלת נפש. אבל כן, כן. עברתי... הלחצים של החיים, אתה רוצה לספק את כולם, אתה רוצה לרצות לכולם, ויום אחד, בום, התרסקתי. זה היה לפני, לדעתי, 5 שנים? לא, יותר, מה פתאום. אני הכחשתי הרבה זמן. מה? את העובדה שזה מה שאתה עובר. אבל חטפתם... כאילו, הייתי בטוחה שמתישהו תחזור לעצמך. חטפתם ריקושטים. הייתי בטוחה שמתישהו אבא שלי יחזור להיות אבא שלי, מישהו היה תמיד, מישהו, כאילו, מי שאני מכירה. ואנחנו כאילו המון מדברים על ההתמודדות שלנו, הילדים, האישה. וואו, קראתי אותך. על העניין שפשוט, אני חושבת שזה איזשהו משהו שקשור לנפש. אני דווקא המון שנים גם כעסתי עליך שאתה לא מטפל בזה. כי זה משהו שאמור להיות מטופל. גם האנשים שקרובים אליך, היית מאוד אימפולסיבי ומאוד נפגע, ופתאום אתה קיצון. כאילו, לדעתי אפילו כמה זהויות שכאילו מייצגים אותך באותו יום. כל יום היית קם מרטין על הבוקר, עדיין. באותו חודשים. יש לנו תקופות, כאילו, אני יודעת, תקופה שאבא שלי א', תקופה שאבא שלי ב', תקופה שאבא שלי ג'. אני מרחם עליכם. אבל אני רוצה שתגיע למצב שאתה מטפל בזה, כי זה אבון, קודם כל, פחות אופטימית. בתקופה האחרונה, אני יודעת שכאילו מי שהיית זה לא מי שתחזור להיות. כי זה החיים. וככל שכאילו חודשים עוברים, אנחנו רואים שהדבר הזה... זה לא הולך מדרדר. אני מתגבר, אני עובד על זה, אני לא רוצה חלילה ללכת על קטע של תרופות. יש לי הרבה חברים שהיו נורמליים, והיה להם איזו בעיה קטנה, אז הרופא נתן להם תרופות. היום הם לא פה. הם בתי משוגעים ופסיכיאטרים. אני רק עם בורא עולם. כן, אבל אבא זה לא פתרון. אני משתפר. אתה יודעת כמה עכשיו? כאילו, זה בא לי כל כמה חודשים, אני עובר את זה, אתם חוצים את הריקושטים, פצצות. יום אחד אמיר בא אליי, אמר לי, אבא, איפה אבא שלי? איפה אבא שלי שאני יכול להתייעץ איתו? ופה הוא נתן לי להוריד דמעות. כי שיש לך עוגן בחיים, שהוא אבא, אתה שואל אותו כל שאלה, הוא יודע הכל. פתאום אתה בא מולו, והוא פתאום מתחיל לבכות ולדבר הרבה. זה מתבטא בהמון דברים, העניין הזה. אני נהיה רגשי מדי. אתה נהיה רגשי. אני מדבר הרבה. אתה נהיה קצת חסר מודעות. אנחנו מדברים פתוח. קרה לי לפני 2-3 שבאתי וצעקתי עליך, פתאום כאילו מה עשית? זה נורא קשה להתמודד עם זה שאבא שלי לוקה באיזשהו הפרעה, בוא נקרא לזה הפרעה, לדעתי זה לא מחלה. לדעתי זה הפרעה. שהבדל בין מחלה. הפרעת נפש מסוימת, שגורמת לו להתנהג בצורה מסוימת. שלפעמים אני יודעת שהיום אבא שלי ככה, אז אני לא אתקרב. אז אני אתרחק, אז אני אתעלם. עכשיו, מה שהורג אותי, באמת הורג אותי, זה העובדה שאתה עובר את הדברים שאתה עובר, ואת ההפרעה הזאת שאנחנו עדיין לא יודעים להגיד מהי, בגלל שאנחנו לא רוצים אבחון, אתה לא רוצה אבחון. אני לא יודע מה הטריגר. אנחנו עדיין גם לא יודעים מה הטריגר. מה זה לא רוצה אבחון? לא אכפת לי לעשות אבחון.
אבל איזה רופא, אף אחד לא יכול להיכנס לנשמה שלי ולנפש שלי. אף אחד, רק בורא עולם. פעם האחרונה שיצאתי מזה לגמרי, זה היה הרב יורם אברג'ל, שבאתי אליו זכר צדיק בשברכה, ואמרתי לו ככה, נתן לי זה קפה, וזה עבר לי, אבל אחרי כמה חודשים זה חזר עוד פעם, וזה נהיה יותר גרוע ויותר גרוע ויותר גרוע, אבל משהו שאני יכול להגיד לך לזכותי, אני מתחיל לעבוד על זה, אני מצליח, זה לא טוב. אבל אתה לא צריך להתמודד עם זה לבד. אני... העובדה שאתה מתמודד עם משהו, אני לא מאמין בפסיכולוג שלו. אני בתור הבת שלך, רואה מהצד איך אתה מתמודד עם הפרעה נפשית כלשהי, שמפריעה לך לתפקיד בתור טירן שהרבני, ביום יום, ואני בתור הבת שלך, אין לי שום דבר בכלים שלי שאני יכולה לתת לך בשביל שזה יהיה יותר טוב, בשביל שזה יעבור יותר מהר, בשביל שזה... מה, את מרחמת עליי? אני לא מרחמת עליך. כשאת מסתכלת עליי מהצד, מה את חושבת? יש לי אבא לא נורמלי? אני לא אומרת את זה, אני אומרת... דרך אגב, עכשיו שאנשים ישמעו את זה כתה, אני לא, כאילו, לא מזיז לי, זה אני. הרבה אנשים יעשו ככה הרימו גבה. מה? טירן שהרבני? אני חושבת שאנשים שקרובים אליך נחשפו לזה בשנים האחרונות. אמא הראשונה, כן. אנשים שקרובים אליך נחשפו לזה בשנים כן, האחרונות. זה אמא, זה אתם, זה החתנים, זה הקלות, כן. זה אנשים גם מבחוץ. זה כאילו, איכשהו אנשים נחשפו לזה, אבא זה כבר לא סוד. אי אפשר להחביא את זה. זה לא סוד, אני ואני לא מתבייש אומרת בזה. לעצמי, הפודקאסט הזה היום, בשבילי, אם בי אין את הכלים לעזור לך, ואם אתה לא רוצה עזרה חיצונית, ואני יכולה גם להבין למה, כי תרופות זה חרב, ורופא באמת לא יכול להגיד מה עובר על הנפש שלך. אז אם זה יעזור לך, ההתבטאות פה, העניין שמדברים על זה כמו שצריך, ואם זה הדרך שלי לעזור לך, אז זה מה שגרם לי לבוא לכאן היום. אבל גם זה מאוד חשוב שיש לך מודעות עצמית, ושאתה מודע לעובדה, אני מודע לזה שאתה לוקה באיזשהו... שיש לי בעיה פעם בכמה חודשים, אני משגע את כל הבית. עניין כזה שאתה יכול לקום יום אחד בבוקר, ולהגיד, אוקיי, היום, כמו שקורה לך, היום אני הולך ולומד תורה 10 שעות ביום. אתה לומד 10 שעות ביום, ואתה אומר, זהו, המשיח פה, אתה יכול לרשום לנו בוואטסאפ הודעות מגילות, על חידושים, על עניינים, על דברים שאתה מביא לעולם, על הערות כזאת של נפשית, שאתה מרגיש אורות בצורה מוגזמת, בצורה מוקצנת. לא, אבל אני לא... ויום אחד אתה יכול להגיע למצב שאתה שקט, לא מדבר, לא אוכל, לא כלום. לא ישן בלילה. לא ישן בלילה. וזה דברים שמתחברים עם העניין הזה של המניה דיפרסיה, שאתה יום אחד יכול לקום בהייפ רציני, להיות קיצוני, להגיב בקיצוניות, אתה יכול להיפגע ממני בצורה מטורפת, אתה יכול להגיע למצב שאתה בוכה. אני רגשי. מדברים שאני אומרת, אני יכולה לדבר איתך ואני לא מדברת עם אבא שלי, אני מצטערת שאני נוגעת לך בנקודות רגישות, אבל אמרנו שמדברים, אז מדברים על הכל. אמת יש רק אחת, אני לא מחביא. ואתה יכול להיות איזה שבוע-שבועיים בשקט קיצוני, של אנשים שבאים אליך, אני הייתי אומרת לך, אבא, תדבר, אבא, מילה, אבא, משהו, לא. ואתה יכול פתאום יום אחד לתפוס אותי לשיחה בטלפון של איזה שעתיים, רק חידושים ורק עניינים, ואני יכולה לבוא ולראות שאתה כותב לי הודעות. זה מעניין. זה משהו קיצוני. כאילו כמו שיד אלוהים נוגעת בך, ואתה מרגיש כאילו אתה עכשיו... אני כותב חידושים, אני אחרי זה מסתכל, זה לא אני. אני יודעת. אני כותב דברים ברומו של עולם, לא שטויות. אתה פתאום ולומד כל הלילה, ואתה לא אוכל, אתה לא שותה, ואתה בהייפ קיצוני. זה טוב, קיצוני. אני לא אוכל וזה, אני יכול לעשות. וללמוד תורה. וזהו, והעובדה שאני בתור הבת שלך לא יכולה לעשות שום דבר שיעזור לך, זה הורג אותי. היום את ילדה גדולה. נכון. וכבר את... יש לך את הקו שלך לחיים. אני לא יכול להשפיע עליך לרע כרגע. אבל אתה לא יודע כמה זה משפיע עליי. כי אני אגיד לך את האמת, הבעיה שיש פה בעיה אחת, שהרבתי אותך יותר מדי, אותך ספציפית. בכללי בחיים הרבת אותי יותר מדי. נפלתי עלייך, לא מספיק ההתגברות שלך בחיים, ואיך להצליח בעסקים, ונפלתי עלייך כי הרגשתי הכי חופשי איתך. כי אף פעם לא ירדת עליי. אני שמחה שאתה... לקחת את זה, רק איתך. מרגיש, שוגה, אני מרגיש שאני משתפר מפעם לפעם, אני מרגיש זה משתפר עוד ועוד. אבל לא הייתי רוצה שתתמודד עם זה לבד. אז מה, להתחיל להכניס רופאים? איזה רופא יכול להגיד לי מה? מה להבחן אותי במה? שאני פסיכי? לא, אולי... כדורים אני אקח? אני בחיים לא אקח כדורים. אני לא אקח כדורים. אני לא אקח כדורים חיים שלי. זה הכדור שלי, בורא העולם. אני עובר מצבים גדולים, אני בוכה הרבה במקומות חשוכים. לפעמים אני... כאילו, אתה יודע, אם זה הפרנסה, אם זה הכל, אני מרגיש כאילו, מה, איפה אני וזה? אבל אני בוכה והוא עוזר לי, ואני מדבר רק עם בורא העולם, אני מאמין רק בבורא העולם. רק בורא העולם עוזר לי. אני מספיק שאני מודה בזה, זה כבר חצי מהבעיה נפטרה. לא אומר לך, מה פתאום? לא, יש לי, כן, יש לי... אתה כבר מודע לזה המון שנים. אחד הרבנים אמר לי,
יש איזו נשמה שחודרת בך כל פעם, בגלל שהיו הפעלות בעבר, לא רוצה אנחנו להיכנס לזה, נדבר על זה עמוק. אולי בפרק הבא. בפרק הבא זה משהו עמוק מאוד, ואני זה הזדהיתי מאוד עם עמוק. זה. אני חושבת שאנשים לא בעלי אמונה לא יבינו על מה אנחנו. אוקיי, בגלל זה אני לא נכנס למקומות גבוהים. נכון. הוא אומר לדן בעבודה, דן, אני מרגיש שאני מנצח. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, אם הייתי רגיל, ולא עוצר את עצמי, הייתי מדבר איתך עכשיו עד שהיית אומר לי, די, עוף ממני. ואני מתאפק ולא מדבר, ואומר לי, אתה ניצחת. כאילו, הוא מתחיל להרגיש בדברים כאלה, כשאני רוצה לשתוק, פעם לא הייתי יכול לסמור על הפה. שאני בזה. היום אני יכול. מה את כאילו... זה אבא שלך, זה סבא, זה אבא, זה בעל, זה חבר, בוא נדבר על משהו אחר. יאללה, שמח. יש לך עוד שאלה ככה נורמלית? יש לי שאלה מאוד מאוד חשובה. יאללה, נו. האם אתה גאה בדרך שאני עשיתי? בעולם העסקים, באופן כללי? וואו. בוא נעשה רגע איזשהו רקע. אני התחלתי בתור מאבטחת, הייתי מלצרית המון שנים, הייתי חייל טיפים. פתחת עסק, היה לפני כן התחלת לקבל ביטחון ברכבת, את תשכחי נכון. שהרמת את כל הרכבת באוויר, זה לא סוד. היה קטע עם הרכבת. התחלתי לעשות סרטונים ברכבת. אנשים עד היום מזהים אותי בתור זאתי מהרכבת. תקשיבי, המשמרות. קיבלתי תפקיד שלא היה קיים. פתחו את התפקיד הזה, את התקן הזה בשבילי, שזה יוצרת תוכן ברכבת ישראל. פתחתי את העסק שלי. ברוך השם, העסק שלי היום מאוד מצליח. ברוך השם, תודה להשם, הכל שלו והכל בזכות. לא יודעת כמה את הולכת להצליח. אני חושבת שיש כמה דברים שגורמים לי להצלחה הזאת. לך אמונה מאוד מאוד חזקה. התחלת מכלום, מאפס, והיום, תקשיבי, את הולכת להיות... מה זה מאפס? היה ימים שהייתי כאילו מתלבטת. או שאני קונה סיגריות, או שאני שמה דלק. שקל בכיס. או שאני כאילו לא אוכלת. היית באה אליהם, אבא זה לא זה. אין לי כסף. אני באתי ממקום שלא היה לי גרוש על התחת. כלום. הכל בזכות עצמך. ואף אחד לא לימד אותי בשום צורה. בחיים לא ביקשתי לי כסף. אף פעם לא הצלחתי גם בבית ספר. אבל זה הבית ספר של החיים. ואף פעם לא הצלחתי בשום צורה של לימודים, וגם כשהגעתי למצב שאני לוקחת על עצמי להיות מאמנת, והלכתי ולמדתי בווינגייט, גם שם, במעשי הייתי פגז. בעיוני, קשה לי. So what? ולהגיע למקום שאני במקום מאוד מאוד רדוד, למקום שאני פותחת עסק, ואני לא אעיד על עצמי, אבל באמת שלא היה לי קל, ובשום צורה לא יקלו עליי. ולהגיע למצב שאני לאט מטפסת למעלה, ואני יכולה לשאוף כלכלי, שאני משיגה. את יודעת למה אני גאה בך? למה? הרי אני בן אדם שנוטה להיות דתי, כאילו, אני לא יודע אם אני דתי, כמו שיש לי אמונה מאוד מאוד חזקה בעולם. המילה דתי זה יותר מדי כוללני, דתי, כיפה, ציצית, לא. אני משתדל שיהיה לי יראת שמיים, לראות שתמיד אני במעקב, הרי יש מצלמה לבורא עולם שכל הזמן מסתכלת עלייך. אז תמיד כשאתה עושה משהו לחשוב שבורא עולם מסתכל עליך והלו, שמה. יש מישהו שמסתכל עליך משמיים, תכבד אותו, תעשה דברים טובים בכל המצבים. אני גאה בך, כי בכל דבר את משלבת בסוף. אמונה. באמונה. אמונה. אמונה בבורא עולם. את לא יודעת מה זה, זה לא מובן מאליו. ואתה יודע מה הכי עוזר לי? ואתה אמרת לי, יש 2 מצוות בתורה שבורא עולם מתחייב לתת לך בעולם הזה. 1, לא 2. 2. כבד את אביך ואת אמך למען יארכו ימיך. נכון. שזה משהו שאני משתדלת לעשות תעיד. וואו. יופי. והדבר השני שאני משתדלת הכי הרבה בעולם, שלי גם אם אני לא אהיה עם הכסף ואני אתן אותו, לא משנה באיזה סכומים, זה מעשר. מעשר למען תתעשר. בחנון הנה בזאת. אתה הבטחת לי באותו יום. קודם כל מעשר התחלתי מאמיר. אוקיי. האמת יאמר לזכותו שהוא זה שלימד אותי שצריך. חבל הזמן. 10% מכל ההכנסות שלי הולכות למעשר. למה? כי זו המצווה היחידה שבורא עולם הבטיח. ואתה עד, הוא הבטיח מי שיעשר בעולם הזה. יתעשר. יתעשר. עשיר. נקודה. אז אני עושה 10 שקל, אני מעשרת שקל. אני עושה 1,000. אני זוכר. היית רושם. 100. 1,100? 37 שקל. 1,100? כן. מה? אתה רואה את האפסים. לא, 37 שקל, אז כמה אני צריך להביא לך? 3.70, 37. עד האגרות, והייתי צוחק בצד, הייתי אומר, זה פה מתחיל. זה הדבר שאני הכי גאה לעשות. לפני שאני מקבלת לחשבון הבנק שלי, הדבר הראשון שאני עושה, זה לעשר. את מרגישה שזה עובד? ברור. גם הרואת חשבון שלי אמרת לי, מעשר, אין בעיה, מעשר, אבל בואי, את לא יכולה להגיע למצב שאת כאילו, יש לך שכירות חודש הבא, ואת מוציאה לי פה 4, 5, 6 אלף שקל על מעשר. כאילו בואי, כאילו זה לא פיננסי, כלכלי, זה לא עובד. זה מה שהיה חשוב לי לדבר עליו היום בפודקאסט, מעשר למען תתעשר. זה משהו שאנחנו את הולכת להיות עשירה. כי את הולכת ככה. קמה בבוקר, אומרת, היום אני אלך ב10.
לא, אני הולך לאימון אולי, אין דבר כזה, זה לא מובן מאליו. אגב, מה אתה אומר על העניין של האימונים? איך היית מגדיר את האימונים שלי? וואלה, אינטנסיבי, קיצוני? הרים לך. לא, האימונים שלך אינטנסיביים יותר מדי. אני בוכה לך, אבא, לא יכולה. הכל זה תפוס לי. אבל אני תמיד תפוסה. ראיתי תמונות, שופו נהיה. פה בחצי ראיתי תמונה, ראיתי את הגב, אמרתי, תגידי, זה בר או את? יש לך שרירים, תקשיבי. לא, אבל אני באמת כאילו היום במקום מאוד מאוד שלם עם הגוף שלי, עם הנראות שלי. סבבה. יש לי המון בנות שכאילו מתייעצות איתי ורוצות לדעת איך הגעתי לתוצאות כי האלה, ואיך פה, ואיך הגעת, שם, מצאת וזה תאמין. נכון. חקרת, בדקת. אז זו התשובה. יגעת ומצאת מצאת תאמין. תאמין. הכל איכשהו בסוף מתחבר לתורה. הכל, לא איכשהו, הכל, הכל, הכל. אנחנו יושבים פה כדי להאדיר את שמו. ואם בן אדם אחד שרואה אותנו אחד מכל עם ישראל, מתחזק בתשובה, כל המציל נפש אחת בישראל, מציל עולם ומלואו. עולם ומלואו. אז שיחקנו אותה. אז אם יש ילדה אחת שיש לה הפרעות אכילה, שהיא לא מגיעה למצב שהיא שלמה עם עצמה, ושולחת לי את ההודעות המגילות האלה שאני מקבלת בפרטי, זה הורג אותי. אני עוזרת להם, ואני כאילו מרגישה שהן עוזרות לי יותר מאשר ברור, שאני בכלל ברור. עוזרת להם. כל העניין הזה של ההתייעצות, כל העניין הזה של כביכול הפכתי להיות מורת דרך, אתה יודע טוב מאוד מה היה לי עם אוכל, אתה יודע טוב מאוד מה היה לי עם עניין דימוי גוף. ברוך שמו בעולם, מלך מלכים מלכים הקדוש ברוך הוא. ביי, תודה רבה. צ'או. מיהו. יפה מאוד. אין אם יצליח, אבל הלו, אפשר הלו. למה תמיד לא נותנים לי כיף בחזרה? אני כמו איזה... לא, אתה עושה ככה. אפשר כיף? כן. אנחנו נצליח, וזה יצליח. בעזרת השם. מה זה יצליח? זה יצליח, זה כבר מצליח. ברור, זה מצליח, למה שלא יצליח? יצליח. מספיק שאני יושב פה עם בת שלי, שתיתי איזה, הם ראו שתיתי שם רק? ראו הם מרשים שנגענו קפה? באלכוהול, כן, בסדר, יש גם... שנגענו קצת שיעזו לי בשאטים. את התפוזים, סתם. אלוהינו מלך העולם בורא נפשות רבות וחסר, אמרנו, כל מה שבראת לך עוד באנשי חי, ברוך חי העולמים. אמן. אוהב אותך אבא.